ברוכים הבאים לרגע של חינוך. שלום שלום. על דרכו החינוכית של מורנו ורבינו ראש הישיבה רב נחום רבינוביץ', שעלה לגנזי רומים מרומים בשבוע שעבר. בצעירותי, כשהייתי תלמיד שיעור א', השתתפתי בשיעורים של אחד מגאוני ירושלים. השיעור התקיים בביתו. אני זוכר, כמו היום, שהשיעור נפתח בסדרה של קושיות, עד כדי שהסוגיה ממש הייתה בלתי מובנת, סתירות אינסופיות ברמב״ם. ולבסוף, אותו תלמיד חכם מופלג הפתיע אותנו באיזה חילוק מחודש ופתר בבת אחת את כל הקושיות, ואני נשארתי נפעם. אמרתי, גאון זה הוא קוסם, איך הוא פתר בבת אחת את כל השאלות. שנים לאחר מכן, אחד מרבותיי שממנו שמעתי שיעורים רבים, היה בונה שיעור כללי בנוי לתלפיות, רובד אחרי רובד, איזה מלאכת אומנות שמשלבת קושיות ותירוצים, עד שלבסוף מגיעים למסקנה האחרונה. לא כך נראו שיעוריו של מורנו ורבינו ראש הישיבה. דו שיח מתמשך עם התלמידים. ראש הישיבה מציג שאלה, מציג קושיה, ומבקש מהתלמידים שיענו עליה, ולא מוותר. נו, מה אתם אומרים? נו, מה אתה אומר? נו, ומה אתה אומר? לפעמים זה נמשך רבע שעה. ואחר כך עוד שלב, ושוב ראש הישיבה מפנה שאלה לתלמידים. לא, ראש הישיבה היה נואם בחסד עליון, יכל לתת איזה שיעור מסודר, בנוי לתלפיות, מלא קושיות ותירוצים עד התשובה הפותרת את הכל. הוא לא נהג כך. מה אתה אומר? כן הייתה דרכו, כאשר תלמידים באו לשאול אותו שאלה בהלכה. לפני שהוא ענה, הוא שאל את התלמיד, נו, מה אתה אומר? ראש הישיבה לא הסתפק בהעברת חוכמה ודעת בתורה, חידושים ויסודות. תלמיד ששומע חידושים ויסודות בישיבה, אז הוא יוצא עם מזוודה של 100 יסודות, 100 חידושים. אבל לחכות את דרכו של ראש הישיבה, דרכו בלימוד, הוא איננו יודע. ראש הישיבה לא רק רצה להעביר ידע תורני לתלמידים, אלא ללמד אותם כיצד ללמוד. בלשון אחרת, לא רק לתת לתלמידים דגים, אלא לתת להם חכה, כדי שיוכלו בעצמם ללמוד. לא רק ללמד תורה, אלא ללמד כיצד לומדים תורה. זו הייתה דרכו. כל תלמיד שלמד בישיבה, שעבר דרך הישיבה, יודע. שואלים שאלה את ראש הישיבה, התגובה, מה אתה אומר? תחילה, תציג את העמדה שלך, ואז נדון, ונראה אם חשבת נכון, ואז נברר, ונחשוב איך חושבים. לא די לתת את המסקנה. צריכים ללמד כיצד חושבים, כיצד מתבוננים, כיצד מנתחים, כיצד מגיעים למסקנה. זו הייתה דרכו החינוכית
של ראש הישיבה. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום, שלום.